ירדן, מה קורה? אנחנו פה כל החבר'ה מפסיכיאטרית ג' תל השומר, רצינו להראות לך את הסרטון שעבדנו עליו די הרבה זמן, אז יאללה, מתרגשים שאת משתחררת ותקפצי לבקר, נתגעגע. ועכשיו משתחררת הפזם לטייל קצת בעולם, לא צריכה יותר קב"ן, מסכנה כבר זה מובן. בואי נעביר מיקוב וגם סמרטוט, ירדי מה את אומרת? לא, זה לא נקי, תביאו לי, מרגישה כמו זרת, כן, לא שפויה וקצת זרוטה, היא גבוהה עם חוט וכלי שירה מהערבה. ועכשיו משתחררת הפזם לטייל קצת בעולם, לא צריכה יותר קב"ן, מסכנה כבר זה מובן. כמה כבר נמאס מגב טיסה או בכלל מהצבא, כל לילה מדברת עם בובי, כתוב לה על המצח שהיא המדנונה מסתפית ועליה כל השיר. אוי הפזם המושבים שרוך אדום עם חולצה כחולה, הלכה ללב שרון עם ערכים מדלקה הליכים. כן, אני רוצה ואת רוצה לצאת ב9 לצומת תורה, אוי צומת תורה. ועכשיו משתחררת הפזם לטייל קצת בעולם, לא צריכה יותר קב"ן, מסכנה כבר זה מובן. כמה כבר נמאס מגב טיסה או בכלל מהצבא, כל לילה מדברת עם בובי, כתוב לה על המצח שהיא המדנונה מסתפית ועליה כל השיר. אוי הפזם פפרה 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 פפרה. ירדי, שיהיה לך המון בהצלחה. אני מתגעגעת ואוהבת אותך המון. אני לא מאמינה שאת משתחררת, האמת, זה קצת מוזר, אבל אני מאחלת לך מלא מלא הצלחה, נחיתה רכה כמו שאומרים לאזרחות, ומה עוד? לא יודעת. אוהבת אותך המון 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 ומקווה שנמשיך להיפגש, אני עוד באילת. וזהו, מתוקה שלי. בהצלחה, אוהבת אותך מלא מלא מלא. ירדני, המון המון בהצלחה באזרחות. אנחנו כבר פה בארגנטינה. מזל טוב לשחרור, בקרוב אצלך. מזל טוב לשחרור. ירדן, שחרור נעים. לין, עכשיו. ירדן, מצא לפה. עוד פעם. חדי, פסדה. היי ג'ורדן, הייתי ממש שמח להעביר איתך את כל השירות שלך, עברנו הרבה חוויות יחד, חלקן דוחות, איזה כיף היה. אז יאללה, תהני, ואני מאמין שניפגש הרבה באזרחות. ירדן, בואי תראי, לא תתגעגעי לכל הדברים הנפלאים פה והטייסת? הלאה ירדי, שיהיה לך שחרור נעים. אהלן ירדי, שיהיה לך שחרור נעים, ניפגש בחופה. שחרור נעים, כמו שאת רואה, הורשת לי את המייל, זה היה מעשה ממש נדיב מצידך, תודה על זה. וזהו, שחרור נעים. המפחד ליתומה. קיצר, שחרור נעים ולא נתראה יותר, אבל עצוב, עצוב. נבוא לבקר בספיר. די אהבנו, דרך אגב בדיוק יצאנו מהמקלחת, תראי, אנחנו עם מגבת. כן, אני יש לי את ציון, אז אני אבוא להגיד שלום כל פעם שאני לי יש את הפרנייט. נכון. זהו, טוב, שאי ברכה, ונתראה בשמחות, ואם בכלל. אוהבים. ביי. את הכי טובה בערבה, שיהיה לך שחרור נעים, תמיד תצליחי, מהמפקד. כן, מזל טוב. ירדן, שחרור נעים ובהצלחה. ירדי, יפה שלי, שחרור נעים, המון המון בהצלחה באזרחות, אני אוהבת אותך. אהלן ירדי,
שחרור נעים, תעשי מלא כיף, תרדי בכולם, ואוהבת אותך הכי הרבה שבעולם. ירדן, שחרור נעים! מזל טוב לשיפור. מזל טוב! מכל צוות ג'פן. ומי? דין. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בדמעות ובין כאב. אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות בודות גם הן אינן צורות. אין בי מנוחה, אין בי מנוחה, רוחך שבי גם היא בוכה, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך במעות ובין כאב. אני הולך, אנחנו בדיוק פה משוחררות. בחוף סתם נסענו לחוף כי אנחנו יכולות, אבל בעצם... את יודעת, אזרחיות יכולות ללכת לים מתי שהן רוצות. לשתות קפה? טעם של אזרחות. איזה טעם, וואו. זה לא אותו קפה כמו באזרחות, איך את תהני. איך את תהני, שותים את הקפה, את מרגישה זה טעם של שחרור, של חופש, של כיף. תראי, רגל על רגל. כל דבר שתקי. רגל על רגל, את ראית פעם דבר כזה רגל על רגל? מתי, בשנתיים האחרונות, ישבת רגל על רגל? מתי? מתי בשנתיים האחרונות שיחקת סימס? סתם באמצע היום, שתית קפה, רגל על רגל, ושיחקת סימס. אז... גם ניגענו בטופים. כן, ניגענו בטופים מקודם. אנחנו לומדות, אנחנו לא מתפתחות. אנחנו מדברות יותר על עצמנו. אז ככה, רצינו להגיד לך מזל טוב לשחרור שלך, שאנחנו אוהבות אותך, שאנחנו מאחלות לך רק הצלחה. ושתמצאי את עצמך. תמצאי חתן בעזרת השם. מחותנת, בחור גבוה. ובן זכר עוד השנה. ושכל בר שתצאי אליו תמיד יהיה צ'יפס עם בולגרית. וקולה ולא פפסי. ולא פפסי. איך אנחנו מכירות אותך? יש עוד משהו קטן שרז רצתה להגיד? אני אוהבת אותך. אז לחיים.